שלום לצופים, אנחנו במסגרת השיעורים של מושגים בקבלה. היום אני רוצה לדבר על מה שנקרא ראיה מאמנה ותיקוני הזוהר. זה שני חלקים בזוהר הקדוש, אבל הם חלקים שונים מכל הדרושים שבזוהר. מה השוני בהם? השוני בהם שבעצם כל הדרושים שרבי שמעון בר יוחאי דורש בזוהר זה דרושים שהוא דרש אותם מחוכמתו. או שתלמידי רבי שמעון והוא יחד דנים באיזה נושא מסוים, באיזה חוכמה פנימית בתורה. אבל הספר ראיה מאמנה, ראיה מאמנה זה תרגום בארמית הרואה הנאמן. מי זה הרואה הנאמן? משה רבנו. וספר תיקוני הזוהר הם ספרים ששונים קצת בדרך שהם יצאו מהפה של רבי שמעון. מה השוני בהם כל כך? השוני בהם שבעצם הספרים האלה הם לא נאמרו מפי רבי שמעון על ידי חוכמת רבי שמעון. אלא שרבי שמעון בר יוחאי הוא היה בעצם עושה מה שנקרא בימינו היום מדיטציה, שבלשון הקבלה זה נקרא ייחודים. הוא היה עושה כל מיני ייחודים, דהיינו כמו שיש היום במדיטציה מסוימת שאומרים איזה מנטרה, אז גם ביהדות, בעצם כל זה לקוח מהיהדות. ביהדות זה נקרא בעצם צירופי אותיות. רב שמעון בר יוחאי היה לוקח פסוק מסוים, והוא היה פשוט אומר את הפסוק הזה וחוזר עליו ישר והפוך, ישר והפוך, עם כל מיני צירופים שונים, על פי סודות שיש בתורת הקבלה. וכשהיה אומר את זה, הוא היה בעצם מעלה את הנשמה שלו, עולה מעלה ומעלה, על ידי כל מיני ייחודים ושמות קודש והשבעת מלאכים, עד שבעצם הנשמה שלו הייתה נדבקת בנשמת משה רבנו. ואז משה רבנו, כשנדבקה בו נשמת רבי שמעון, היה יורד יחד עם הנשמה של רבי שמעון אל תוך הגוף של רבי שמעון, ומשה רבנו בעצמו היה מדבר דרך הפה של רבי שמעון. לכן זה נקרא בעצם ראיה מאמנה, הרואה הנאמן. משה רבנו מדבר שם, מי שיקרא בזוהר, יפתח ראיה מאמנה, יראה שמי שמדבר שם זה בעצם משה רבנו. אתה אומר, משה רבנו, איך משה רבנו מדבר כאן? אלא שמשה רבנו בעצם עכשיו משתמש, אומר הגאון מווילנה, משה רבנו ישתמש בפה והלשון והשפתיים של רבי שמעון, והיה מדבר דרכו. ולכן בעצם הסודות שמתגלים בזוהר הקדוש, בכל המקומות שכתוב שם ראיה מאמנה, הם סודות הרבה יותר גבוהים מכל הסודות שבזוהר. כי בעצם מי שאומר אותם זה לא רבי שמעון. רבי שמעון הוא רק הכלי שדרכו מי שמדבר פה זה משה רבנו. אותו הדבר זה בספר תיקוני הזוהר. ספר תיקוני הזוהר זה אותו משקל של ראיה מאמנה. כך מסביר הגאון מווילנה. שמי שמדבר שם זה בעצם משה רבנו. ועל מה מדבר ספר תיקוני הזוהר? תיקוני הזוהר זה 70 תיקונים, דהיינו 70 נושאים, שכל נושא מדבר על איזה כמו גרעין מסוים של חוכמה. בוא נאמר כך, שאם יש לנו את התורה, ואמרנו שהתורה, אף על פי שאנחנו רואים פה רק סיפורים, בתוך התורה גנוזים סודות עליונים וכל מיני סוגים של חוכמות, אז את החוכמות האלה אפשר לחלק ל-70 קבוצות, 70 סוגים של חוכמה. וה-70 סוגים האלה של החוכמה, הם יוצאים מטיפת זרע אחת, מגרעין אחד שממנו יוצאים כל ה-70 החוכמות האלה, שהם נקראים 70 תיקוני הזוהר. מה זה הטיפת הזרע הזאת? הטיפת זרע שממנה יצאו כל ה-70 חוכמות שגנוזים בתורה, היא תיבת בראשית. תיבת בראשית, בתוכה גנוזים עכשיו, כביכול, ב-DNA של תיבת בראשית, גנוזים 70 חוכמות. עכשיו, הגאון מווילנה מסביר שזה לא בדיוק טיפת זרע ואז נפרסים כל ה-70 חוכמות לכל התורה, אלא הטיפת זרע הזאת, שהיא כביכול טיפת זרע של האב והאם שהתחברו יחד בעובר, אחר כך היא יוצאת ונפרסת ל-70
70 כוחות מסוימים, 70 כוחות שהם עדיין שורשים ל-70 חוכמות שיהיו בתורה, ואחר כך אותם 70 כוחות נפרסים בעצם ומתגלים בכל התורה, בכל מיני מקומות, בכל מיני נושאים שאנחנו קוראים שם סיפור, ובאותו סיפור בעצם גנוזה אותה החוכמה. אז איפה אנחנו רואים את זה בתורה? מסביר הגאון מווילנה כך, שכמו שאמרנו, ה-DNA שבאותה טיפת זרע, באותה טיפה וביצית שהתחברו יחד, זה בתיבת בראשית. בראשית, שם גנוזים 70 חוכמות. אחר כך, בארבע פרקים ראשונים שבתורה, אומר הגאון מווילנה, זה עדיין לא נקרא התחלת התורה. התחלת התורה, אומר הגאון, מתחילה באמת בפרק 5, פרק ה'. שם מתחילה התורה ואומרת, זה ספר תולדות אדם. דהיינו, שם מתחיל עכשיו התולדות של אדם הראשון. אדם הראשון, כמה זמן הוא נולד, מי היה הבן שלו, מי היה הנכד שלו, כל אחד כמה נולד, כמה ולדות יש לו. אומר הגאון מווילנה, התורה, שהיא כמו שאמרנו מבחינה החיצונית, סיפורים על כל מה שקרה מהאדם הראשון ועד סוף הבריאה, עד סוף שנכנסו עם ישראל לארץ ישראל, עד שמשה רבנו נפטר, התורה מתחילה פה, בפרק 5, זה ספר תולדות אדם. דהיינו, כל התורה זה ספר שמספר לנו את התולדות של אדם הראשון, מי שהוא נולד, ועד שהתולדה האחרונה שהיא משה רבנו, נפטר לפני הכניסה לארץ ישראל. וכל מה שיש בארבע פרקים הראשונים, זה בעצם לקחת את התמצית שהיה בתיבת בראשית, שהיו שם ב-DNA של תיבת בראשית 70 כוחות שהם היו מתומצתים שם, והפריסה שלהם בתוך 4 פרקים. לכן, אומר הגאון מווילנה, אם תספור בכל 4 פרקים שיש מבראשית ועד זה ספר תולדות אדם, יש שם 70 פעמים שם אלוקים ו30 פעמים שם הוויה, אבל זה לא הנושא שלנו. ואומר הגאון מווילנה, כל שם אלוקים שיש בכל מקום, שם גנוז חלק מהחוכמה, אחת מהחוכמות מכל ה-70 חוכמות. זאת אומרת, 70 כוחות של חוכמה שגנוזים ב-DNA של תיבת בראשית, נפרסים אחר כך ל-70 שמות אלוקים שיש בכל 4 פרקים. ותיקוני הזוהר, אומר הגאון מווילנה, מה זה תיקוני הזוהר? זה בעצם החוכמה שרבי שמעון מסביר, או יותר נכון משה רבנו מסביר, כיצד יוצאת כל חוכמה כזאת, כל תיבת אלוקים, ששם יש נושא מסוים, כיצד הוא יוצא מצירוף של תיבת בראשית. דהיינו, בראשית, אפשר לעשות את זה כמה וכמה צירופים. יש 6 אותיות, 6 אותיות יש בבראשית. 6 אותיות אפשר לעשות בהם 120 זה 5 אותיות. כפול 6 זה 720 צירופים. 720 צירופים. אז חלק מהצירופים האלה, בראשית, דהיינו, ברא שתי, נגיד, ברא 2, או ברא תיש, כן? או ברית אש. כל מיני צירופים שאפשר לעשות מתיבת בראשית, זה בעצם החוכמה שרבי שמעון מראה בתיקוני הזוהר, שאיך כל חוכמה כזאת, איך כל ה-70 חוכמות יוצאות מתיבת בראשית. וכל זה, בעצם מי שאמר את זה, זה משה רבנו, כמו שאמרנו, דרך הפה של רבי שמעון. ולכן החוכמות האלה שיש בראיה מאמנה בתיקוני הזוהר, זה החלק שבו מתגלה החוכמה בדרגה יותר גבוהה מהזוהר הרגיל. תודה רבה.